אני מבקש לשלוח תנחומים למשפחתו של תת אלוף מוניר עמר, זיכרונו לברכה, שנפל בתאונת מטוס מצערת בשמי הגליל. מוניר היה לוחם ומפקד מצטיין, הוא הצטיין בכל תפקידיו, כולל בתפקידו האחרון במנהל האזרחי. הוא היה חדור בתחושת שליחות להגן על מדינת ישראל, המדינה שלו, המדינה של כולנו. הערעור על מוסריותו של צה"ל הוא מקומם והוא פסול. חיילי צה"ל, הילדים שלנו, שומרים על ערכי מוסר גבוהים, שעה שהם נלחמים באומץ לב ומרצחים צמאי דם בתנאים מבצעיים קשים. אני בטוח שבכל מקרה, וגם במקרה הנוכחי, הבדיקה לוקחת בחשבון את כל התנאים, אלה ואחרים. על כולנו לגבות הרמטכ"ל, את צבא הגנה לישראל ואת חיילינו ששומרים על ביטחוננו. תודה רבה לכם.